זה מקליט? כל מילה. שלום וולנו, זאת אני, לילה. אני יודע, מה העניין? אני אגיד לך מה אני כן יודעת. זה לא נשמע מבטיח. תקשיב רגע. קירקי הקדברה היחידה שיהיו לה כוחות קסם ביום המאורות. זה אומר שהיא תקבל את הכוח שלה ממקור אחר. אם אתה תגלה מה מקור הכוח הזה, אולי תוכל לדעת איך לגבור עליה. אבל זה בדיוק היה התפקיד שלך לגלות. אני מזכיר לך שהיה לנו הסכם. אני יודעת. והסכמים צריך לקיים. אני יודעת. אם את לא תעמדי בהסכם שלך, אני אאלץ לעשות את מה שהנבואה יעדה לי. אז למה באת אליי בכלל? אני רציתי לחיות, אבל כנראה שאני צריכה להשלים עם הגורל. שאני אביא לך כוס מים. לא, זה בסדר. מצטערת, אני לא יודעת מה קרה לי. את בחורה מאוד אמיצה הלילה. באת לפה אלינו, האויבים הכי גדולים שלך. זה לא בדיוק אומץ. פשוט כבר אין לי מה להפסיד. עדיין. מישהי אחרת הייתה בורחת. מגורל אי אפשר לברוח. את זה אני יודעת מילדות. אם יש לך ייעוד בחיים, את תגיעי אליו בדרך הכי לא צפויה שיש. זה... בדיוק מה שקרה לאחותי התאומה. שזה מצחיק, כי אומרים שלתאומות יש טלפתיה ברוב המקרים, לא? רק במקרה שלנו זה לא נכון. אחרת, כבר הייתי יכולה להיכנס לראש שלה ולגלות את כל מה שהיא מסתירה ממנה. כמו מה? למשל, מה מקור הכוח שלה ביום המאורות? את בטוחה שהיא בעצמה יודעת אותו. כן, היא אמרה לי את זה במפורש. אבל היא גם אמרה לי שאסור לה לספר לי. אם ככה אולי אני אוכל לעזור לך. איך? אם זה, הוא יכול לשאוב זיכרונות. באמת? כן. אם נצליח לקרב אותו לראש של קירקי, נוכל לאתר את הרגע שבו היא גילתה את מקור הכוח שלה ולראות אותו. מה זאת אומרת נוכל? אתה מציע שאתה ואני נעבוד ביחד? אנחנו כבר עובדים ביחד. עכשיו יש לנו מטרה משותפת. מה את אומרת?